שלום לכם, אני יכול לראות לכם קסם עם קלפים ונייר הזה נמצא פה, תכף תבינו למה, אוקיי? זה הקסם. אני רוצה שתבחרו קלף. אני אצא לכם את זה עוד פעם. אוקיי? בחרתם קלף? אם בחרתם קלף, אני חושב שהקלף שלכם זה 5 שליטה. אולי זה 5 לב. אולי זה 7 יהלום. טוב, אז הוא לא באמת ממש יודע ככה. מסתכל בדף פשוט וזהו. והקלף שלכם זה בעצם 6 טיפן שחור. אם כן, אז הצלחתי, ואם לא, אז כנראה שלא הצלחתי, לא אני מצליח. מקווה שאהבתם את הקסם, אם אהבתם את הקסם, תכנסו לערוץ שלי, יש שם הרבה קסמים שלי. תכנסו לערוץ שלי ליאן דדון. אז זה היה הקסם שלי, ונפגש בפעם הבאה.